במסגרת עדכון הערכת המצב האסטרטגית של המכון למחקרי ביטחון לאומי, לקראת הרכבת ממשלה חדשה בישראל, ובכלל להבין מה השתנה לנו בחודשים האחרונים, גם בעקבות משבר הקורונה, יש לי את הכבוד לראיין את חבר הכנסת, שר הביטחון לשעבר, המטכ"ל לשעבר, משה בוגי יעלון, ואני אקרא לו בוגי מרגע זה. הנקודה המרכזית שעולה כרגע, שעולה בערכת המצב שלנו, זה העניין שבעצם הממשלה הזאת הציבה את נושא הסיפוח על השולחן. דרך אגב, אני מעריך שזה גם יהיה יעד של נתניהו, גם אם בסוף לא תקום ממשלה והוא יהיה בממשלת מעבר, כנראה שאת הרעיון הזה של הסיפוח הוא יביא אותו בניסיון להחלטה, תוך תחושה שיש לנו הזדמנות פז שלא הייתה ולא תהיה, בגלל הקורונה כל העולם עוסק בדברים אחרים, טראמפ בבית הלבן, הידיד נפש שלנו, וגם המניה הפלסטינית נמצאת בירידה, אז למה לא לנצל את ההזדמנות הזאת? מה עמדתך בעניין הזה בעצם בקרב היותך במקרה זה גורם של האופוזיציה? קודם כל שלום ותודה על האירוח, ואני רוצה להתחיל באיזושהי אמירה כללית שקשורה על למה אנחנו מסתכלים שוב על הערכת המצב, זה נובע מהמגפה, מהקורונה. ואני רואה את הקורונה כגורם מרגיע ומייצב במזרח התיכון. קודם כל, זה מאתגר את איראן, שמלכתחילה נקלעה למצב כלכלי קשה, והקורונה עוד מכבידה עם מספר הרוגים, המתים, שמדווחים על למעלה מ-6,000, אני שומע שזה מגיע ל-25,000, משאבים מופנים לזה, ולכן היא במצוקה. אני לא חושב שאיראן בשלב הזה תגיע לשולחן למשל בנושא הגרעין, כי הם מחכים לבחירות, יש להם מבחינתם אוויר לנשימה, וזה שיקול מאוד חשוב, כי בחודשים הקרובים הם ימשיכו באותה מדיניות כדי להגיע לבחירות בארצות הברית כמובן, לא אצלנו. מתוך תקווה שאולי יהיה שם שינוי במדיניות. אבל זה קודם כל גורם מייצב, יש להם קושי למשל לממן את חיזבאללה, יש להם קושי גם לממן את החמאס והג'יהאד האסלאמי, עד כדי כך, אבל הם ממשיכים בשלהם. האסטרטגיה שלהם נמשכת גם בסוריה, גם בלבנון, גם ברצועת עזה, פרויקט הגרעין כמובן, אז את זה חשוב להדגיש. חיזבאללה גם נקלע לקשיים על הרקע הזה, גם המשבר הפנימי בלבנון, הקורונה עוד מוסיפה לזה, משבר פוליטי ומשבר כלכלי, אין כסף, עוד גורם מייצב, וגם החמאס, ראינו איך הקורונה מעסיקה אותו, יכול להיות שאנחנו כבר אחרי השיא של החשש מהקורונה, אבל אפילו באים עם איזושהי הצעת שון, הם יזמו, ובוודאי, הפסיקו להפריח עפיפונים, הפסיקו להפריח בלונים ורקטות. ממש חסידי אומות עולם, כן? מה? ממש חסידי אומות עולם, כן. לא, מה שנקרא, במילים אחרות, אני לא מתכוון, אבל שלא ייגמר לעולם. בכל אופן, שאלת קונקרטית לגבי הכותרת סיפוח. אני פה רוצה להבהיר, כי יש פה יותר מדי כותרות או סיסמאות. מבחינה פוליטית, אני בעד היפרדות. בכל אורך הדרך. אני גם יודע שנתניהו בעד ההיפרדות. בעובדה, הוא עד עכשיו לא עשה שום מהלך שכולל קיבל את הדין, כן, לצורך העניין, שלא לבנות התנחלויות חדשות בעקבות הסכם שרון בוש עם קבלת מפת הדרכים ב-2004. אבל הוא היום, מבחינה פוליטית, כן, עושה את הכל כדי לשרוד, לקבל חסינות, ולכן הוא גם מוכן למכור נכסים. ראינו אותו בהתנהלות בשתי מערכות הבחירות, מכריז על סיפוח. לא היה סיפוח, הייתה ספחת. ושילמנו מחיר, מול הירדנים בעיקר, שפעם איתם. זה גם לא קרה, אבל לפחות את המובלעות הפסדנו בגלל זה, אני אומר את זה באחריות. לכן לחצים פוליטיים או אינטרס פוליטי אישי, תחת הסיסמה דואג לעצמו, זה עלול להביא אותו לכל מיני מקומות או החלטות. עכשיו, כשאני אומר היפרדות, למעשה כבר נפרדנו מהפלסטינאים, היפרדות פוליטית, וטוב שכך. אני לא רוצה מדינה דו-לאומית, אני לא רוצה שהם יצביעו לכנסת, ובוודאי לא שיהיו אזרחים סוג ב' אצלנו, ויתחילו להגדיר אותנו כאפרטהייד. ההיפרדות הפוליטית נעשתה, וטוב לשמר אותה.
השאלה, כמובן, מה עושים במצב שבו גם אין סיכוי להסדר קבע בטווח הנראה לעין. זאת אומרת, יש שתי הנחות יסוד. אחת, אין סיכוי להסדר קבע, אין מה לפתח את זה, מכירים את זה במכון, את דעתי, אפשר לקרוא את זה בספרי, אבל מצד שני, אני לא רוצה מדינה דו-לאומית. ולכן, השאלה למה מתכוונים בסיפוח. אני חושב שבסופו של דבר, נצטרך להכיל ריבונות, כפי שרבין חשב, על בקעת הירדן, על ההתיישבות, תוך היפרדות פוליטית. תוכנית רבין, תוכנית... כל ההתיישבות, כל ההתיישבות, גם את היישובים שנמצאים לכאורה מבודדים בעומק השטח הפלסטיני? אני מת על המסע ומתן שאנחנו מגלים את עצמנו, עם עצמנו. שיהיה פרטנר פלסטיני שמוכן להכיר בזכותו לחיות בתל אביב, נשב לדבר. הרי זה העניין. מבחינתם ההתנחלות הלא לגיטימית הגדולה ביותר היא תל אביב, יפו עיר ערבית, תל אביב יצירה ציונית, ולכן חבל לקיים את הדיון הזה. אני גם לא אוהב את הדיונים שמתחילים טוב. יאללה, שלום. איך מפנים 100,000 ישראלים? מי אמר? אני הייתי רוצה להגיע להסכם שלום, שלא מפנים ישראלי אחד או ערבי אחד. אז בוא נעזוב את הדיון הזה. כן. שאלה מה עושים במצב שבו בעצם טראמפ כבר נתן תמיכה. אחד התנאים שגם בכחול לבן בזמנו, כשהיינו בסדר, דיברנו על, על, על הסכמה אמריקנית כתנאי. בנוסף לזה, זה חייב להיות מתואם עם ירדן. כי החשש הגדול למהלכים מהסוג הזה, אם אכן יתרחשו, אני עוד לא רואה את זה מתרחש, דרך אגב, אני לא רואה את זה מתרחש, כהערכה, מהמון סיבות, צריך לתואם ירדן. עכשיו, אתה יושב עם הירדנים, אני ישבתי איתם, ואז הייתי ראש אמן, כמה וכמה פעמים, כולל בתקופה שאני מחוץ לפוליטיקה, ובאמת, הם לא רוצים, לא פתחלנד ולא חמאסטן מעבר לירדן, הם מעדיפים אותנו, צה"ל, את הריבונות הישראלית מעבר לירדן. הם ירדו בזה בפה מלא, הם אפילו יגנו את זה. אבל אם זה לא מביא לקריסת הסכם השלום, שגם ככה הוא כרגע נמצא בשפל, מערכת היחסים בינינו לבינם היא בשפל, לא בגלל סיפוח, בגלל חוסר אמון. מבחינתם הוא צדק. אני במקרה הזה טוען שיש פה בעיה ישראלית קודם כל. חוסר אמון בין המלך לראש הממשלה לנתניהו, בגלל נתניהו. אי קיום הבטחות, התחייבויות. פרויקטים כלכליים, למשל, מכאן ההתפלה בדרום. יש דברים שמתחילה לא נכון להמתיח, אבל כמו שדה התעופה, עקבה ישמש כשדה התעופה של אילת, אבל רדד, הצינור, שני צינורות, למה לא לקדם את זה, לתן להם עבודה, ועוד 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 דברים שנכון היה לעשות. אז מה קרה לנו מהצלת הסיפוח? חיפשנו שתי מובלעות, זה היה בשלב קריטי, אחרת אני מאמין שהמלך היה מוכן להאריך את החכירה, להביא לזה שאיבדנו. לכן, כשמנהלים את זה נכון, כמובן, בתמיכה אמריקאית, בתנאי, ובתאום עם ירדן, זה בר ביצוע. ואז צריך לראות מה אפשרי, מה לא אפשרי, וכמובן, חס וחלילה, שזה לא יגיע לתוכנית ההכרעה של סמוטריץ', שתהפוך אותה למדינה דו-לאומית. אלה הגבולות שבהן אנחנו צריכים לפעול, עם ג'ויסטיק, הייתי אומר, מאוד עדין. אבל זה נכון היום לשים את זה כסוגיה על השולחן בגלל הסיטואציה הייחודית, בחסות הקורונה, שהעולם מסתכל לעניינים אחרים, כאילו להגניב את זה, ברגע שאתה עושה את זה ככה, אז אתה לא בטוח שאתה עושה משהו נכון, או משהו שבכלל יש לך, בוא נאמר ככה, לגיטימציה לעשות, אם אתה מגניב אותו מתחת לעיניים של הרדאר, כן? אני לא מקבל את עניין ההגנבה, כי אני לא חושב שזה יעלה מעיניהם של מישהו. צריך לוודא שהאמריקנים איתנו במהלך של החלת ריבונות, זה תנאי הכרחי, אוי ואבויים לא, אבל לא פחות חשוב מזה, זה התאום עם הירדנים. האיחוד האירופי יגיד את מה שיגיד, זה פחות חשוב. אני לא רואה את הקורונה כהזדמנות, אני רואה כן את שינוי המדיניות של הנשיא טראמפ, שביטל פה הרבה מיסקונספציות של ממשלים קודמים, שאני הלחמתי בהם אישית, ביוזמת קרי, בדברים אחרים, שפשוט מיסקונספציות לגבי מה הסכסוך, ממה הוא נובע ומה מדובר. פה דווקא הממשל הנוכחי הוא הרבה יותר מפוקח, ריאליסטי, וגם הוא, איתו צריך לבדוק מה טוב לנו, מה משמעת האינטרסים שלנו. אוקיי, בוא נדלג איתך רגע שנייה, אולי לא יותר משנייה, לזירה הצפונית. אם אני לא טועה, אתה היית שר הביטחון, שפיתחנו בעצם את כל התפיסה של ההתמודדות נגד ההתבססות האיראנית בסוריה, והנושא של המב"ם, כלומר הפעולה שלנו מתחת לסף המלחמה, שבסך הכל עבדה בצורה יפה עד עכשיו, עקבה, שיפשה, דחתה,
אבל לא הביאה לכך שהאיראנים הסתובבו, כן, הסתובבו 180 מעלות וחזרו בחזרה לאיראן. השאלה, האם זה נכון להמשיך במדיניות הזאת, או אולי זה הזמן לשים משהו אחר על השולחן. לדוגמה, אנחנו בערכת המצב האסטרטגית טוענים שבעצם אסד כנשיא סיים את תפקידו, כי הוא הופך להיות דמות שאין בה שום תועלת, לא חיובית ובעיקר שלילית. לא רק שהוא מערך את האיראנים, הוא גם לא באמת שולט בסוריה, היום סוריה נשלטת על ידי אוסף רב של כנופיות, ואולי הגיע הזמן לעשות שינוי בהתייחסות למשטר בסוריה. האם יש עוד דברים שאנחנו יכולים לעשות כדי לשנות את תמונת המצב בסוריה, בעיקר אני מדבר עכשיו? תראה, אני הייתי נזהר מלנסות להפיל או להכתיר מנהיגים בעולם סביבנו. ניסיוננו בנושא הזה הוא מר. ואתה אף פעם לא יודע מי יביא במקום, אתה לא שולט בזה. ראינו את זה בלבנון, עם ההתנגשות בשיר ג'ומאיל, ששמנו את כל הביצים בסל שלו, וראינו את זה באבס מוסאווי, שהחליף אותו חסן אסראללה. ולכן אני בעניין הזה נותן להם להתעסק עם עצמם. אתה כן יכול להשפיע על ידי גורמים נוספים, וגם על ידי פעילויות שלך. היום שם יש כמה שחקנים, הרוסים, כשחקן מרכזי, הטורקים, לא שאנחנו איתם יכולים להיות מתואמים, אבל צריך לשים לב לזה. האמריקאים שמנסים לצאת, מה אנחנו יכולים להשפיע כדי שלא תהיה יציאה מוחלטת, תוך אינטרס שלהם, אף פעם לא יעשו את זה רק בשבילנו. והשאלה באמת היא, מה המבע מביא אותנו עד עכשיו, ומה הוא יכול להשיג בהמשך. אני קודם חושב, קודם כל חושב שזו אסטרטגיה נכונה. בכלל, ההתייחסות שלי להתמודדות שלנו עם איומים, זה שאנחנו צריכים להתמודד איתם כל הזמן ללא הפסקה. בלי להתעייף. מתחת מסף המלחמה. כן, ולא להתעייף, ולא להתעייף. לא להתעייף, לא. וגם להבין שאין פה זבנג וגמרנו, אבל לדחות את המלחמה הבאה, את הסבב הבא, כמו שנקרא לזה, לא משנה איפה, גם ברצועה, גם כמה שיותר. וחלק מהביטחון שלהם, בכלל ללכת לסבב, זה התחמשות. ויש פה הישגים, גם אם הם לא מוחלטים. אני כן חושב שיש סיכוי בעתיד הקרוב, גם למחשבות שניות אצלם. תראה, אצל סולימני, הוא חטף, הם חטפו, ומשיך הלאה, מה אנחנו? כן, כי הם מסתכלים על חצי הכוס המלאה, לא על הריקה. כן, אבל תראה, קודם כל, זה נכון, אבל אני עוקב אחרי מחליפו, קודם כל, אני לא רואה פה נחישות, אני לא רואה פה ניסיון, אני רואה פה מחשבה שנייה אם זה כדאי. אני טוען על זה בכלל. גם לגבי איראן, ואשר לגרעין, אחר כך כן, כן יגיעו לשולחן, לא יגיעו לשולחן, באיזה תנאים, אחרי הבחירות, לא לפני. אבל באשר למה שקורה בסוריה, לא רואה פה לא נחישות ולא התלהבות, ואולי אפילו מחשבה שנייה לגבי כדאיות ההשקעה שם. השקעה באמצעי לחימה, השקעה בחיי אדם, ובסוף, איראן לא מצליחה להרוויח את מה שהיא חשבה שתרוויח, שהיא תקבל את הפרויקטים, שהיא תזכה בנפט, או... ולכן, אני בעניין הזה ממליץ לא להתעייף, להמשיך להקות ולהקות ולהקות ולא לקחת אחריות. שערי, בגלל סיבות פוליטיות, היה ויתור על מדיניות העמימות, לא לקחת אחריות, לקחת אחריות משלמים מחירים, אבל ממש לא להתעייף. ולראות איך, מה יהיו ההתפתחויות באיראן במצב הזה. עכשיו, כשהתחלת בדברים שלך, דיברת, אני קופץ לזירה הלבנונית, דיברת גם על המצב הקשה בלבנון, והמצב הקשה שחיזבאללה שרוי בו, כתוצאה מהמשבר הכלכלי, פוליטי, אפילו מבחינה בינלאומית הוא נמצא עכשיו די על הקרשים, וכל הזמן אנחנו עוסקים באיום הבא, כאיום המרכזי על מדינת ישראל, זה הטילים המדויקים. האם יש איזשהו מצב, אנחנו נמנעים, כפי שאתה יודע, לתקוף בלבנון, יש איזשהו מאזן הרתעה שנוצר בינינו לבין חיזבאללה. האם אתה רואה לנגד עיניך מצב שבשלב מסוים, נניח שפתאום יש סדק משמעותי של טילים מדויקים בלבנון, שזה יחייב אותנו לעשות סוג של מכה מקדימה, מתקפת מנה, כדי ליטול מהם או להסיר את האיום הזה מעלינו? צריך לעקוב כל הזמן, אחרי כל
המרכיבים האסטרטגיים בלבנון. ואני טוען שבמצב הנוכחי יש שם מצוקה. לא רק של הממשל ושל האוכלוסייה, האוכלוסייה סובלת, תראה את האינפלציה של הלירה הלבנונית ביחס לדולר, באיזה סדרי גודל. יש פה מצוקה כלכלית קשה, אנשים יוצאים לרחובות כבר לא יודעים להפגין נגד מי. תוסיף את הקורונה שמקרינה על המצב הכלכלי, השפעה של הסיוע האיראני לחיזבאללה. לכן אני לא רואה פה כרגע התלהבות חיזבאללהית ללכת להסלמה בטווח הנראה לעין. עכשיו, אני חסיד התפיסה שהשתמשנו בה אז, שגם שתוקפים אותה, תוקפים אותי נגדה בביטוי הלא נכון שלה. החלטה. אנחנו ניהלנו מדיניות לגרום לרקטות להחליד, לא לתת לרקטות להחליד. והיא הייתה מדיניות משולבת. פרובוקציות של חיזבאללה, מכה קשה, לא רק במקום ובזמן, אלא בעוד איזשהו מקום. זה עבד. תסתכלו על הנתונים של מי, כי הייתי אז רמטכ"ל, מי התחילת תפקידי ב-2002, כשאירוע החטיפה מתחיל באוקטובר 2000, זה הולך ומדרדר רמיזים יותר ויותר, גם בהפעלת מובנים על אזרחים, וגם בירי רקטות, ופתאום הם חושבים עוד פעם. זאת אומרת, הרתעה, את זה צריך לשמר כל הזמן. הדבר השני, זה לפעול באופן כזה שבתוך לבנון יהיה ויכוח. האם חיזבאללה משרת את האינטרס שלנו, הלבנונים, או של מישהו אחר, של האיראנים, אז זה גם היה פלסטינאים. הסיסמה הייתה לובנן ללובננים, לבנון ללבנוני, לא לאף אחד אחר. אני חושב שהשאלה הזו חייבת לאתגר את חיזבאללה, ויש מי שיאתגר אותה. והגורם השלישי זה הלחץ החיצוני, הנה, גרמניה, הוציא אותה מחוץ לחוק, כארגון טרור. אז עברנו בכל מדינות האיחוד האירופי כדי לשכנע אותן אחת-אחת להוציא אותה מחוץ לחוק, וזה ילחיץ את חיזבאללה, הם צריכים את אירופה כמשענת כלכלית. לכן פה כל הזמן צריך לפעול דיפלומטית מדינית, פנים לבנונית תודעתית, ובמידה ויש פרובוקציות, כמובן, לא להסס. לאן זה יוביל? אז כרגע לפחות, עובדה שהם לא הולכים להסלמה, לא בפרובוקציה שבועית ולא בהסלמה רחבה וכן הלאה. בואו ניתן לדברים להתפתח, שוב, לדחות את הסבב הבא ככל האפשר, ולקוות שהגורמים המשתנים הללו, גם ירידת קרנה של איראן, שהיא לא יכולה כל כך לשחק תפקיד כל כך משמעותי כמו ששיחקה עד עכשיו חיזבאללה, אולי זה יביא גם לשינוי בסדרי העדיפויות הלבנונים, אולי, אינשאללה, כמו שאומרים במזרח התיכון, אבל בעניין הזה גם לא להרפות. בוגי, הייתי רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה, גם בתור זה שהיה שר ביטחון ורמטכ"ל, בעניין הכוח של הצבא. גיבש הרמטכ"ל את תוכנית הרב שנתית, את התרה שנקרא תנופה, שכנראה לאור הנתונים הנוכחיים, אני לא רוצה להגיד מילה רע, אבל התנופה הזאת אולי תהפוך להיות לבלימה. כלומר, עכשיו, מה עושים במצב כזה שאין תקציב, אין תרש, איך מנהלים את המערכת כאשר אנחנו יודעים שבניין הכוח זה נושא מאוד מרכזי, בעיקר ביכולת שלנו להיות מוכנים לאתגרי העתיד? קודם כל, מערכת הביטחון חייבת תוכנית רב שנתית. כמובן שצריכים לעדכן אותה עכשיו. גם השינויים שדיברתי בהם בעניין האיומים באזור, אבל בעיקר בגלל המצב הכלכלי. כי אי אפשר להתעלם מזה שמדינת ישראל צריך לשפוך, אני מעריך, 200 מיליארד שקל, בשביל לתת מענה למשבר הזה. זה לא ייגמר ב-80, שעוד לא נותנים אותם, ב-200 מיליארד שקל. כמובן שאפשר להרחיב את הגירעון, כנראה יקרה, אין ברירה. אנחנו יכולים לספוג את זה לתקופה מסוימת, צריך למצוא מקורות הכנסה נוספים, כי המשק נפגע בצדק, לא מתרקצים בצדק, לא התווכח על השגיאות של ניהול המשבר הקורונה, בכלכלה יש טעויות קשות לטעמי, אפשר לפתוח את הסגר הרבה יותר מוקדם, אני מקווה שעכשיו זה ייפתח, אבל אני מזהה פה צורך בהשקעה של 200 מיליארד שקל. הצבא צריך להבין את זה, הוא צריך כרגע להתאים את התוכנית שלו, שהיא שפטנית, אני מכיר מרכיבים בתנופה, למציאות הכלכלית הזאת, אבל לבנות תוכנית רב שנתית, שתסוכם כמו שהצלחתי אחרי הרבה זמן, לסכם את התוכנית עם כחלון,
כי אני טוען שכשיש לך תוכנית רב שנתית, גם אם סכום קטן יותר, אם תקציב קטן יותר, היא הרבה יותר חסכונית מאשר אתה רב או נלחם על תקציב כל שנה או שנתיים. ולכן אני מקווה שהצבא, משרד הביטחון, יעשו התאמה לתוכנית מופע, אני מקווה שהדרג המדיני פה יוכל לתת לו איזושהי מסגרת תקציב, שיוכל על בסיסה לעשות את העדכונים בתוכנית, אבל חייבים לצאת עם תוכנית רב שנתית מעודכנת. אוקיי, תודה רבה, שיהיה בהצלחה, נעמת לי מאוד. תודה, אודי. להתראות. לי טוב לדבר מקצועית ופחות פוליטיקה. נכון, אכן, להתראות.